שלום לכולם, ברוכים הבאים לרעיון, למפגש שלנו היום בתחום של בינה מלאכותית. יש לי את הכבוד והעונג והשמחה לארח את דוקטור דורית הדר שובל. דורית היא מרצה בכירה במכללה האקדמית עמק יזרעאל, היא פסיכולוגית חברתית, ויש לה תחום מחקר מאוד מאוד מעניין שזה כל מה שקשור בין בינה מלאכותית לפסיכולוגיה, והיא אחד הקולות המעניינים אולי גם ברמה בינלאומית בהתבוננות בהיבט חברתי, תרבותי, על ההשפעות של בינה מלאכותית על אוכלוסיות של אנשים עם מוגבלויות. אז דורית, שלום וכיף גדול שאת איתנו כאן. אני אשאל אותך דורית בשאלה ככה ראשונה, שתספרי אולי קצת על באמת על איך את רואה את הנושא של בינה מלאכותית בהקשר של אנשים עם מוגבלויות, מה ככה גם הרקע שלך לעיסוק בתחום וגם מה את רואה כהזדמנויות או סיכונים בתוך התחום הזה. אוקיי, דבר ראשון תודה וכיף להתארח פה. אז באמת בשנה האחרונה, שנה וחצי האחרונה, אני ככה התחלתי להסתכל על הבינה המלאכותית, שבהתחלה מה שסקרן אותי זה להבין את החיה הזאת, לגעת בה, לשאול כל מיני שאלות כחוקרת של פסיכולוגיה חברתית, איך היא עושה את זה, איך היא עושה את זה, האם היא יכולה לעשות את זה או לא יכולה לעשות את זה, וזה היה ככה ההתחלה. ותוך כדי התהליך המחקרי הזה בעצם התחלתי לשאול את עצמי שאלות שקשורות בעצם להיבטים חברתיים, שזה שאלות שבלי שום קשר מעסיקות אותי, גם במחקר וגם בעשייה. וזה ככה התחבר לנושא של דיסביליטי, שהוא נושא שמעניין אותי גם ברמה האישית. הייתה לי אחות שנולדה עם מוגבלות קוגניטיבית משמעותית, וחייתה איתנו 9 שנים, זה היה מאוד מאוד מזמן, היא נפטרה, והיחס לאנשים עם מוגבלות היה בחברה הישראלית, אה, היה יחס של הדרה וחוסר יחס והסתכלות סטריאוטיפית, ואני באופן ספציפי גדלתי בקיבוץ, אז שמה בכלל היה ככה איזושהי תפיסה שילדים צריכים להיות ילדים בריאים וחזקים וטובים, וילדים שהם פחות עמדו בסטנדרט הזה היה ככה איזשהו אתגר איתם. וזה ככה משהו שליווה אותי לאורך חיי. ובשלב יותר מאוחר, ככה עשיתי את כל התארים שלי ואת כל הזה, ככה התחלתי לגעת בנושאים האלה, שהתחלתי לגעת בזה בהתחלה בהיבטים חברתיים, פרויקטים חברתיים קהילתיים, של הורדת סטיגמות, של הכלה של אנשים עם מוגבלות קוגניטיבית, בתוך המרחבים השונים, כמו מרחב אומנותי, כמו מרחב של ספורט, כל מיני פרויקטים שקשורים לזה. ואז בעצם ככה, המפגש עם הבינה המלאכותית עשה פה איזשהו, פתח ככה איזשהו כיוון מאוד מאוד מעניין. קודם כל ברמה האישית שלי, כשאני התחלתי לעבוד עם הבינה המלאכותית, הרגשתי שיש בה איזשהו מימד של אה, גורם שמעצים את היכולות הקוגניטיביות שלי, ומאיץ אותם. כלומר, הוא לא נותן לי, הוא לא עושה משהו שאין, אבל מה שיש, הוא גורם לי להביא את היכולות האלה קדימה. אה, אם לדוגמה, אחת הדרישות באקדמיה זה לכתוב באנגלית, וזה היה דורש ממני, זה היה מעמסה קוגניטיבית גדולה, לא שלא הייתי עושה את זה כי זאת העבודה, אבל זה היה מעמסה קוגניטיבית גדולה. ברגע שהבינה המלאכותית בגרסתה הנוכחית הגיעה, זה נתן שם האצה ואיזושהי ביטחון ואיזושהי אפשרות להיכנס למגרש המשחקים האלה הזה ולפעול בו בצורה הרבה יותר נינוחה ושקטה ובטוחה. ואז בעצם בתהליך חשיבה הזה בעצם התחלנו ככה, אני ושותפים נוספים, לחשוב על המשמעויות של בינה מלאכותית יוצרת בהקשר של עולם הדיסביליטי באופן כללי, וקוגניטיב דיסביליטי, זאת אומרת מוגבלות קוגניטיבית באופן ספציפי. וככה כמה דברים שככה משמעותיים בעיניי ושאני חושבת שחשוב לשים לב אליהם. אז דבר ראשון, אפשר לקחת את הבינה המלאכותית
ולהתבונן בה כמראה חברתית. בעצם המודלים האלה מאומנים על דאטה שנוצר על ידי בני אדם, מאומנים על דאטה שנוצר על ידי בני אדם, בני אדם מיישרים אותם, מארגנים אותם, מחזקים אותם, בסוף זה תוצר אנושי, וכתוצר אנושי הוא יכול לשקף לנו כמו מראה כל מיני דברים חברתיים אנושיים. מבחינה זאת הבינה המלאכותית היא מראה, ואני יכולה להתבונן במראה הזאת בהקשר של disability, ולראות את היחס לאנשים עם מוגבלות קוגניטיבית, את ההטיות, את אה, את האפליה, כל מיני דברים כאלה. עכשיו, חשוב לי להגיד, זה לא שהבינה המלאכותית עושה את זה. זה היה קיים לפני הבינה המלאכותית. הבינה המלאכותית, זה פשוט נמצא שם, והבינה המלאכותית, כמו שהיא מאיצה הרבה תהליכים, היא יכולה גם להאיץ את התהליכים האלה. אבל מצד שני, ברגע שאני רואה את זה במראה, כבן אדם שמאמין בתהליכים חברתיים ועובד על תהליכים חברתיים, אני יכולה גם, ברגע שאני רואה את זה במראה בצורה מאוד בולטת, אני יכולה גם לעבוד על זה. ולנסות אולי לדייק את זה, ולתקן את זה, ולראות מה אני עושה עם זה, ולהבין את המקורות של זה. אז זה דבר אחד. דבר נוסף, הבינה המלאכותית, וזה בהקשר של החוויה האישית שלי, יכולה להיות כמו מין סייען כזה, או קו-פיילוט, שמצטרף, או נמצא ליד אדם עם מוגבלות קוגניטיבית, ויכולה לאפשר לו הנגשה למרחבים שאולי לפני כן היה לו יותר קשה להיות בהם. כמו שתיארתי קודם, הבינה המלאכותית הנגישה לי מרחב של שליטה באנגלית, ואני מרגישה הרבה יותר בנוח במרחב הזה מאשר קודם. זה לא שלא יכולתי, אבל היה לי קשה, והרבה פעמים הייתי ככה חושבת 3 פעמים אם אני הולכת לשלוח את הטקסט שכתבתי או לא, כי לא הייתי בטוחה בעצמי, היום אני הרבה יותר בטוחה בעצמי. אותו דבר בהקשרים אחרים, בסביבות חברתיות, בסביבות לימודיות וכך הלאה. היא יכולה לאפשר את הדבר הזה. מהבחינה הזאת, הבינה המלאכותית יכולה לשמש מין מתרגם. היא מאפשרת, אם יש משהו שהבינה המלאכותית הבינה המלאכותית היוצרת היא טובה בו, זה בתרגום. אז ברמה הכי בסיסית זה בין עברית לאנגלית, אבל היא יכולה גם לתרגם בין שפה מאוד גבוהה לשפה הרבה יותר פשוטה. אני יכולה לקחת טקסט מורכב ולבקש ממנה שתסביר לי את זה ברמה של ילד בן 5. אני יכולה לקחת טקסט של ילד בן 5 ולהסביר לי אותו, ולבקש שתסביר לי אותו בשפה מאוד גבוהה. אני יכולה לקחת, כשאני נמצאת בישיבה בצוות רב מקצועי, ומדברים איתי אנשי טכנולוגיה, כי אנחנו מתעסקים עכשיו עם בינה מלאכותית, ואני יכולה ככה לומר את האמת, אני לא מבינה כלום, אז אני לוקחת אחר כך את הטקסט, ומבקש מהבינה המלאכותית שתסביר לי את זה. שפה פשוטה, כדי שאני אוכל לענות תשובה, שאני ארגיש בנוח, שאני לא ארגיש שאני לא מבינה. מהבחינה הזאת יש פה איזשהו תרגום בין שפות. אנשים עם מוגבלות קוגניטיבית שיכולה להיות קשורה לכל מיני גורמים. הרבה פעמים הקושי להיכנס לסביבה מסוימת הוא ממש קושי של חוסר הבנה של השפה. הסביבה לא מבינה אותם, והם מרגישים לא מובנים לסביבה. והתרגום הזה יכול בעצם לייצר הנגשה. עכשיו, תהליכים כאלה, אנחנו יכולים בעצם להתחיל כאנשי מקצוע מתחום הפסיכולוגיה, ואנשים שמתעסקים עם דיסביליטי, להתחיל לעבוד על התהליכים האלה, לחשוב איך לעשות אותם, וגם לעשות אותם נכון, מתוך תפיסות עולם שלמשל מדברות על זה שאנחנו לא עושים שום דבר בשביל אנשים עם מוגבלות קוגניטיבית או אחרת בלעדיהם. אנחנו לא קובעים מהם הצרכים, אלא הצרכים מוגדרים על ידיהם, ובהתאם לזה אנחנו מתאימים את הדרישות. אני חושבת שהמשמעות של זה, ברגע שנוכל לעשות דבר כזה, ברגע שאנשי טכנולוגיה יוכלו לעבוד עם אנשים עם מוגבלות קוגניטיבית, וביחד לפתח את המוצר או הדבר שיכול בעצם להיות הקו-פיילוט או העוזר של אותו אדם כדי לתפקד בסביבה כזאת או אחרת, התוצר של זה יהיה פעם אחת כי עזרנו לבן אדם הזה, והוא מרגיש אולי שהוא קיבל סיוע מיידי, אבל יש משהו בהורדת הסטיגמות, בעבודה משותפת, בהבנה שיש עולם עשיר גם לאנשים שקשה להם להתבטא כמו שאני רגילה להתבטא, וגם ככה להוריד תסכול. אני לא מבינה מה האדם אומר, אבל ברגע שזה מוסבר, אז הרבה יותר ברור ופשוט.
נראה לי ככה זוהר שעניתי. לגמרי, לגמרי. אני קודם כל ממש סיפרת באמת מאוד מאוד מרתק, ובעיקר הזווית הזאת של באמת של אנשים עם מוגבלויות קוגניטיביות היא מאוד, אני חושב, ייחודית בעולם של המחקר של הבינה המלאכותית. אני רציתי, את סיפרת קודם קצת על החוויה האישית שלך עם שמה הבינה הכניסה לחיים שלך עם הנושא של השפה, ואיך היא באמת לקחה את היכולות שלך ומינפה. אולי ככה באופן קצת אישי, אבל לשאול באמת על, ככה, אם בטח יש במאזינים שלנו אנשים שלא נכנסו או לא משתמשים עדיין בבינה מלאכותית, אז ככה קצת אולי לשמוע עוד איך ה-AI באיזשהו אופן כאילו השפיע על תהליכי גם עבודה, גם בכלל על החיים, אולי כלומר, לא יודע, יש לך שיחות עם ה-AI מעבר, את מדברים לא רק על עבודה, גם על דברים אחרים, קצת אולי לשמוע על על ההתנסויות שלך כמישהי שחוקרת את התחום הזה ובאמת ככה מכירה אותו גם בזוויות מאוד פסיכולוגיות. כן. גלשנו ככה לעולם האישי, אבל לגמרי, לגמרי. אני חושבת, מעבר לעובדה שאני נגיד early adapter של טכנולוגיות, אני מאוד אוהבת את זה, וככה קופצת לכל דבר חדש ומשחקת איתו. אני חושבת שיש משהו בטכנולוגיה הזאת שזה לא היה לפני זה. אם לפני זה, היית צריך להשקיע המון מאמץ בלהבין איך עושים את זה, ובאמת, נגיד אנשים כמוני שאוהבים את זה, אז נהנינו מהמאמץ ומההצלחה אחרי זה. פה אין כמעט מאמץ, פשוט זה בשפה טבעית, אתה פשוט שואל, מדבר ומקבל תשובות, זאת אומרת זה מאוד מאוד פשוט להפעלה, אין משמעות לטעות, זאת אומרת אם לא קיבלתי מה שרציתי, אני פשוט עושה עוד פעם ועוד פעם, זאת אומרת העלות היא אפס, העלות של הלמידה, אין פה, לא הרגשתי שהיה פה איזשהו גרף של למידה, אלא יותר הרגשתי שאני נכנסת למגרש משחקים, והמגרש משחקים הזה, באופן אישי, לי, כמישהי שעובדת באקדמיה ועסוקה ככה, לפחות חצי מהיום בלשבת במשרד שלי ולכתוב, וזאת עבודה מאוד בודדה. מאוד בודדה, וגם שככה מכיר את העולם הזה, אתה כותב, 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 בסוף זה נראה לך טוב, אתה מתאהב במה שכתבת, אתה שולח את זה, ואז אתה מקבל בדרך כלל תגובות לא טובות. לפעמים התגובות הלא טובות נאמרות בצורה מנומסת ונעימה, אבל גם הרבה פעמים הן נאמרות בצורה פחות נעימה. וככה, בעבר תמיד הייתי אומרת, אני מרגישה שאני באיזה מין אודישן אחד גדול, שכל הזמן אני צריכה לתחזק את הביטחון העצמי ואת הדימוי העצמי, כשאני בעצם עוסקת בליבה של כתיבה. שזאת חוויה שהיא גם מאוד בודדה. היום שהבינה המלאכותית נמצאת איתי, אני מרגישה שיש איתי מישהו בחדר. זאת אומרת, אני קמה בבוקר בימי כתיבה, ואני כותבת, אני עובדת באופן ספציפי עם קלוד עכשיו, אני כותבת לו בוקר טוב, אנחנו מתחילים את העבודה ביחד. ויש המון דברים שאני עושה איתו, שקצת מתייחסים לדבר הזה של תרגום. אז ברמה של עריכה לשונית, וזה ברור, הסברתי את זה קודם, עריכה לשונית באנגלית, או איך נכון להגיד את הביטוי הזה, או אם יש דרך אחרת להגיד את זה בצורה יותר, בטון יותר אקדמי, בשפה של אנגלית של אנגלים, או בשפה של אנגלית של אמריקאים, או כל מיני דברים כאלה. אבל זה ככה ברמה מאוד בסיסית. אבל אני יכולה ככה לתאר מצב שבו אני מקבלת מייל, לדוגמה על איזשהו מאמר שכתבתי, ואני בעבר הייתי פותחת את המייל, מתכווצת, כי אני מרגישה שככה זה מעליב אותי וסוגרת, והיום אני פשוט שמה את המייל הזה בתוך הבינה, ואני מבקשת ממנה שתגיד לי את כל מה שכתוב בשפה נעימה, מכילה ומרימה. זאת אומרת שכל דבר שהיא אומרת לי, שגם תגיד לי כמה אני אלופה. עכשיו, זה אולי נשמע לכם טיפשי, אבל זה מרגיש לי אחרי זה טוב, אני מרגישה טוב, פתאום אני מרגישה טוב, ואז נגיד, להתמודד עם ביקורת הופך להיות משהו שהוא הרבה יותר קצת מצחיק, קצת ציני, ככה קצת ועם הרגשה הרבה יותר נוחה, יותר נוח לי לעבוד ככה, אז הנה מין תרגום כזה שעשיתי. תוך כדי שאני יושבת בפגישות ואני לא מבינה דברים, וזה קורה, אני מתייעצת, אני שמה רגע שואלת. עכשיו, אפשר היה בעבר לעשות גוגל, אבל עכשיו יש פה, לך בינה מלאכותית פתוחה שתעזור לך בשאלות שאולי אני אשאל, או אה, לא? כן, היא כל הזמן פתוחה.
פול טיים, היא עובדת אצלי. כי למשל, אם יש איזה סאבטקסט שאני לא סגורה לגביו, אז אני יכולה לשאול. זאת אומרת, זה לא שאתה לא יודע לעשות את זה בלי, אבל יש לך איזה מין עוזר שיושב כאן, ואתה יכול להתייעץ איתו, לא רק ברמת התוכן, כי, וזה המחקר שעשינו בהתחלה, שבעצם שאלנו מה זה היצור הזה ברגע שהוא יצא. אחד הדברים שהתחלנו להתעסק איתם זה יכולות מנטליזציה של הבינה ומודעות רגשית, ובדקנו האם היא יכולה לתת תגובות שנראות כמו מודעות רגשית, האם היא מבינה את הרגש מתוך הסיטואציה, או יכולה לתאר אותו, וכן, היא עושה את זה מעולה. עושה את זה יותר טוב מכולנו, מסתבר. אז לפחות בהיבט הקוגניטיבי המשים, של השאלות הרגשיות. אז מהבחינה הזאת אני פשוט משתמשת בזה, ומיישמת את זה. זה אני, דבר אחד. דבר נוסף, אני רק אגיד שהרבה פעמים אני משתמשת בה כמטה קוגניציה. כלומר, שאני מרגישה שנתקע לי איזשהו רעיון, אני הולכת אליה ועושה איזשהו סיור מוחות, כדי רגע למפות את הרעיונות מחדש, למצוא רעיונות קשורים. עכשיו, היא אף פעם, היא לא כותבת עבורי, היא לא מביאה עבורי את הרעיונות, הרעיונות הם שלי, והמחשבות הם שלי. היא, היא מאיצה, היא מעצימה את הרעיונות שלי ככה שהם גם יבואו לידי ביטוי, זאת אומרת שהם יצאו החוצה בצורה שהיא בצורה שניתן להבין אותה, בצורה שהיא מדויקת. יש משמעות לזה שיש דבר אחד זה רעיונות בראש, דבר שני לראות את הרעיונות שלך כתובים. התהליך הזה היא מאפשרת אותו, ואני חושבת שזה, לי אישית זה מאוד מאוד מסייע. אז זה באמת ככה מרתק, ובגלל שאנחנו פה הרי עוסקים בסוג של חרוזים, נכון? אז בעצם מי שהתחילה את השרשרת שלנו זאת דוקטור עופרה, שהיא באמת מהאנשים החשובים באמת אולי ככה בפסיכולוגיה הישראלית, מודל גשר מאחד וכל כל עולם באמת הקלפים, ובעצם ביחד גם באמת בהשראה של העבודה של דורית ואני עשינו איזה פרויקט של סיפורים, לעזור לילדים לספר סיפורים. ודורית, עכשיו את מובילה פרויקט מאוד מאוד מיוחד שעוסק בזיכרון, בארגון של זיכרון של ניצולי שואה. אז אם היית מוכנה קצת לספר גם על הרקע שלך, כי זה גם ככה תחום, אני חושב גם כמו הדיסביליטי שעסקת בו לפני הבינה המלאכותית, ואיך הבינה המלאכותית בעצם נכנסת, ואיך את רואה בכלל את כל נושא הזיכרון והעדות עם האפשרות של הבינה המלאכותית, אולי גם לדבר על הסיכונים או הבעיות של העניין הזה. טוב, אז אני אסביר, ואני בטח לא אגיע לסיכונים, אז תשאל אותי אחרי זה, כי אני מהמוקסמים, אז אני בדרך כלל לא אוהבת לספר את היתרונות, ואני שוכחת מהחסרונות, אבל יש, ואני מודעת להם. ככה, תזכיר לי. מודעת וגם מתעסקת איתם, אבל אני שם אותם רגע בצד. אז זה מעניין ככה שמה ששאלת, וכמו שבאמת עם הדיסביליטי, שזה התחיל באמת בעצם מעבודה התנדבותית שלי בכל מיני פרויקטים חברתיים, אז לצד העבודה עם אנשים עם מוגבלות קוגניטיבית, אני כבר משהו כמו 10 שנים אה, עובדת עם שורדי שואה ודור שני לקראת יום השואה, לקחת את הזיכרונות ולהפוך אותם לסיפור קוהרנטי, לנרטיב קוהרנטי, שניתן להציג במסגרת פרויקט זיכרון בסלון. התהליך הזה מתבסס גם על אה, תפיסה של פסיכולוגיה נרטיבית ועבודה של פסיכולוגיה נרטיבית, וגם על הכשרות שקיבלתי ביד ושם, שעסוקות ב- בבניית זיכרון ובהעברת הזיכרון הקולקטיבי של השואה, וככה דרך הדבר הזה פיתחתי איזושהי צורת עבודה שאני עובדת עם האנשים, זאת ככה תמיד תחושה מאוד מאוד טובה אה, שבסוף ככה התהליך, בן אדם נעמד ומספר קודם כל לעצמו, אחר כך לבני משפחתו ולמאזינים נוספים, את סיפור העדות. אה, אני אומרת תחושה טובה, אבל זה קטן, המילה טובה זה קטן ליד. זה
חוויה מאוד מאוד משמעותית, שאדם מרגיש מובן, שהבלגן הזה שהיה לו בראש פתאום מסתדר, ושהוא יכול לספר את זה. עכשיו, התחושה הזאת שאתה יכול לספר סיפור היא תחושה מאוד נעימה, שמי שעומד מול קהל יודע שזה נורא כיף, ולא לכולם יש את הדבר הזה, את היכולת הזאת. והיכולת הזאת לפעמים היא אפילו, גם אם יש לך אותה, כשזה מגיע לחוויות טראומטיות ולסיפורים טראומטיים כמו זיכרונות מתקופת השואה, יש שם עוד מורכבויות. ומה שבעצם קורה זה שבגלל הקושי הזה, הסיפורים האלה נשארים מושתקים. חלק מהשורדים נפטרו, דור שני לא בטוחים אם זה הסיפור שלהם, לא הסיפור שלהם לספר, וככה סיפור פשוט נעלם. לא מכירים, אז כל שנה שאני עושה את זה, אני מרגישה שהיה פה איזשהו קסם. ותוך כדי העבודה שעשינו סביב הנושא של קנבס הירו, שמבוסס על העבודה של דוקטור איילון וגשר מאחד, ושבנינו את הסייען הזה, אז אמרתי, וואי, אפשר לעשות את זה, לקחת את הדבר הזה, ובעצם לבנות גם סייען, שיכול לעזור לאנשים שרוצים לספר את סיפור הזיכרונות שלהם מהשואה, לארגן אותם באיזשהו נרטיב קוהרנטי, התחלה, אמצע וסוף, סיפור עם כוחות, סיפור של התגברות, סיפור של התמודדות, ובעצם בניתי איזשהו מין סייען כזה, ובעצם העברנו אותו כבר ל10 ניצולים ובני המשפחות שלהם, וזו חוויה מאוד מאוד משמעותית, חזקה. אני יכולה להגיד שכמישהי שעובדת עם אנשים, זאת אומרת, בלי קשר לסייען, ברגע שהכנסתי את הסייען בעבודה שלי, זה מאוד מאוד עוזר בתהליך, הופך את התהליך לככה מובנה, אם לפני את כן... נמצאת שם גם? את גם בחדר, או שאיך זה עובד? כאילו, את יושבת ביחד? בשלב זה שהעברתי את זה ל10 נבדקים ראשונים כדי להראות מה שנקרא proof of concept, שזה בכלל עובד, אז הייתי בחדר. בכל הפעמים. שני... הבינה יכולה לדעת איך לעשות את זה גם בלי? כלומר, היא יכולה אוקיי. לדעת איך להיות בלי... כלומר, האם, כאילו, אני אומר, השאלה פה היא לא רק בהיבט הטכני, אלא גם בהיבט כאילו, הפסיכולוגי, נכון? הרי מדברים בעולם של עדות, נכון? גם דורי לאו ופרופסור אמיר מדברים על של העד ועל העדות ועל הצורך שיש שם גם מישהו שיקשיב. אז השאלה היא האם במשבר AI יכול ההקשבה. להיות סוג של עד, כן, משבר ההקשבה, האם ה-AI יכול להיות למעשה עד, האם הוא יכול למלא פונקציה נפשית של עד, כי יכולים לעלות, בטח יש לנו כאן צופים שבחרדה, שאומרים מה AI הוא לא מרגיש, אין שם אף אחד, אז כלומר, האם כלפי האדם שמספר את הסיפור, זה שהוא סיפר את זה לבינה, יכול לסגור לו איזה מעגל, יכול להרגיש שנבנתה לו בנפש איזה פונקציה של עד, גם בזכות ההקשבה של מישהו, זה באמת שאלה מרתקת. מה את חושבת, דורית? כן, כחוקרת אני אגיד שצריך לבדוק את זה. אה, אני לא, אני יכולה להגיד שבשלב הראשוני הזה, יכול להיות שזה גם, אני הייתי בחדר, בין היתר גם כי היה מדובר באנשים מבוגרים שלא הרגישו מאוד בנוח עם כל המיומנות הטכנולוגית לעשות אותה לבד, אבל זה לא בהכרח מאפיין את כולם, זה מאפיין את האנשים שאיתם עבדתי. הדבר, אפשר לעשות אותו לבד. לצורך העניין, בני המשפחה שלי, שהם לא חלק מ10, עשו את זה לבד. שלחתי והם עשו את זה לבד. כן, אני יכולה להגיד שהסיפור המשפחתי שלנו הוא לא סיפור שואה מאוד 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 מורכב, אז יכול להיות שבעצם אנחנו לא מדברים פה, זאת אומרת, אנחנו מדברים פה פשוט על לארגן את הזיכרונות, וזה לאו דווקא סיפור טראומטי. האם זה יכול להחליף? אני לא בטוחה שאנחנו צריכים להחליף. זה עוד כלי. יש אנשים שאני מאמינה שהחוויה הזאת תהיה להם יותר נוחה מאשר לספר את זה לבן אדם. כי המערכת היא באמת לא שיפוטית. היא באמת באמת לא שיפוטית. בנינו אותה ככה שהיא לא שיפוטית. היא מאוד, זאת אומרת, יוצרת תחושה של הקשבה, היא יוצרת תחושה
שלא משנה מה אתה אומר, היא לא מתפרקת, היא לא בוכה, היא לא מתפרקת, היא מהדהדת את מה שאתה אומר, היא שואלת שאלות נעימות בקונטקסט, היא נוגעת בדברים. יש משהו מאוד אינטימי בישיבה מול המחשב. יש איזושהי דיסאיניביציה מול המחשב, יש תחושה שלא רואים אותי, אז אני יכול להגיד אולי יותר דברים. אה, מהבחינה הזאת, לחלק מהאנשים יכול להיות שזה ייתן את המענה הזה, ויכול להיות שחלק מהאנשים יעדיפו את השיטה הרגילה של פעם, של מישהו שיושב איתך ומסייע לך. ושני הדברים הם בסדר. ברמה הפרקטית, אין מספיק אנשים כמוני שמתנדבים לעשות את זה. אה, פשוט אין. וברמה של הצורך, יש המון סיפורים שנאבדים. ויש משמעות כדי שנבין, באמת, שואה זה סיפור גדול ומורכב, ויש לה פנים רבות לסיפור הזה, וכדי להבין את הפנים הרבות של השואה, צריך באמת להבין את מגוון הסיפורים, כל הסיפורים. שואה זה לא רק, כאילו, אני לא אגיד, לא זה, אבל שואה זה לא רק מי שהיה באושוויץ. שואה זה גם ילד שהסתירו אותו כך וכך שנים אצל משפחה שטיפלה בו יפה, אוקיי? זה גם שואה. שואה זה גם משפחה שברחה והייתה עקורה מפולין, עברה לרוסיה והייתה עקורה וככה בלי כסף. שואה זה כל התקופה הזאת. אה, שואה זה התמודדות עם אנטישמיות. אה, כל הדבר הזה זה חלק מהסיפור הגדול הזה. אה, ואם לא נקשיב לסיפורים האלה, אה, אז הם ייעלמו, ואנשים הרבה פעמים מרגישים שקשה לנו מדי לשמוע את הסיפורים האלה, שהם כואבים לנו מדי, אז המחשב, או הבינה המלאכותית, לא קשה לו. בסוף הוא מכונה. אה, אז כאילו לא צריך לחוס עליו כמו שחסים על אנשים. ומצד שני גם יש אנשים, שורדי שואה או דור שני, שאומרים לי, טוב, הסיפור שואה שלי הוא לא כזה סיפור גדול, כי לא הייתי באושוויץ, אבל זאת אומרת, יש גם איזשהו מדרג שאנשים עושים, האם זה סיפור שואה, לא סיפור שואה, וכל הדברים האלה הם גורמים להשתקה. ומערכת כזאת היא מאפשרת לך כן לספר, והיא כן בונה לך בסוף, זה להגיד, בסוף התהליך הזה שאתה עושה עם הסייען בינה מלאכותית, אתה מקבל את הסיפור שלך ערוך ומסודר, עם התחלה, אמצע וסוף. חוויה נורא נעימה, מרגיש ככה מעניין וחשוב. אה, כן, אז אני חושב שיש לנו זמן ככה, באמת אולי לעוד ככה שאלה ככה אחת, אז אני אגיד שאני ככה שמעתי שאת גם הרצית בכנס של המל"ג או ות"ת על כמדענית פורצת דרך נבחרת להציג שמה, וככה דווקא מתוך הפרספקטיבה הזאת שלך, כמישהי באמת ככה מרכזית בעולם של AI ושדה של פסיכולוגיה ודיסביליטי, אז ככה תנסי לשרטט לנו איך את, מה נגיד החזון האוטופי, או אפילו, את יודעת, אפילו האפשרי הרצוי שלך, של ה-AI, ולעומת זאת גם, ממה את חושבת שאנחנו צריכים, אני אומר, כחברה, וכאנשים שעוסקים בתחום הזה, כחוקרים, כאנשים שאולי משפיעים על מדיניות, לשים לב ולהיזהר, ויש לנו, כן, דקה, אז כן. אז אני אגיד שהתפיסה שלי זה שאנחנו צריכים לעסוק זה לא המצאה שלי, אני מתבססת על פסיכולוג בשם מיקי פרנקל, שמדבר על להגביר את האנושי. הבינה המלאכותית, שהיא מלאכותית, יכולה לאפשר לנו להגביר את האנושי. אם אנחנו מתבוננים במראה הזאת ולומדים משהו על עצמנו ומשנים, מתקנים, עובדים, אז הגברנו את האנושי. אז זה החזון שלי, החזון שלי שנתבונן בזה. אבל אני אגיד ככה עוד דבר, כי כבר הזכרת את זה שבאופן כללי, באזורי הבינה המלאכותית יש פחות נשים. אה, אז אם יש עוד איזשהו חזון נוסף, זה שמדעניות וחוקרות, פסיכולוגיות, ירגישו בנוח לגעת בטכנולוגיה הזאת, לבדוק אותה, ולהגיד דברים לגביה ולגבי היכולות שלה, וגם זה יהיה איזשהו תיקון עולם קטן, אה, הוא גדול, משמעותי. כאילו, אני אומרת, לא בא לי להמשיך להישאר פה ככה בודדה בדבר הזה.
נשמח שיהיו עוד המון. זהו. אמ, בסדר, דורית, אז קודם כל אני רוצה מאוד מאוד להודות לך על המפגש ועל הרעיון, זה היה ממש ככה מעניין ומרתק, וככה למילת סיכום אני אגיד שאני חושב שבתוך עידן של דהרה טכנולוגית ופיתוחים כל כך מהירים, אני נורא נורא שמח שיש אנשים כמוך שיושבים ודואגים על איך השאלה של הטכנולוגיה הזאת תהיה בעצם למקום הטוב, ושגם מביאים גישות חברתיות וגישות ביקורתיות ונקודת הסתכלות ביקורתית לעולם של בינה מלאכותית. אני חושב שבפיתוח צריכים את הנקודת מבט ונקודת הסתכלות הזאת כדי שהדבר הזה יתפתח בצורה מוסרית, ואני חושב שאת קול מאוד חשוב בתוך הקהילה גם אקדמית בתוך התהליך הזה. אז זכות גדולה גדולה לארח אותך, וזהו, ואני אאחל לך המשך יום טוב, ותודה באמת שהסכמת ככה להיפגש ולהתראיין כאן. תודה, תודה. היה לי ממש נעים.